כבר יותר מ-35 שנה בונה חיים מצלמות, וביתר סט מתחילת שנות ה-2000. ועם זאת, רק בשנים האחרונות הן מקבלות את תשומת הלב הראויה להן, בתצוגות, בתערוכות, בספרים, ועכשיו גם פה בסדנת חוקרים. המצלמה הראשונה של חיים הייתה מצלמת שכונה, שנעשה בשנת 1977. ואפשר לומר ש-36 שנה אחריה, אנחנו השכונה של חיים, שכונת העבודה שלו, האומנותית, ההגותית, הפוליטית. כל אחד מאיתנו הוא שכן, מקצה אחר של הרחוב, או מרחוב אחר קרוב. וחיים, אתה אומר, חיים כמו בית העירייה, או אולי בית העם, שנמצא במרכז השכונה ומוליך קשרים למקומות רבים, קרובים ורחוקים, אבל כמובן במרכז של שכונה שאין לה מרכז, שהיא מבנה ריזומטי, כפי שהוא עצמו לימד אותנו. ולכן השאלות שנשאל בשולחן העגול פה הן מתוך השכונה של חיים ומתוך המצלמות. רלי, אריאלה אזולאי בספר שהיא עשתה ביחד עם חיים, אמרה, טענה, שהמצלמות של חיים הן לא מכשיר, לא אינסטרומנט, הן לא יצרניות של דימוי, אלא הן אופן של התנסות, אופן של חקירה פנומנולוגית, אסתטית, קונספטואלית, פוליטית, וגם סוג של מחקר או פרויקט ומעבדה ויצירה, ואפילו משחק ופעלול ומעשה מדעי שנע כל הזמן בין הרציני למשועשע, בין העקרוני לשובב, בין הרי הגורל למתנשא, לבוחן. ואלה השאלות שנרצה להעמיד, חלק מהשאלות שנרצה להעמיד בדיון שנקיים כאן. אז המתדיינים שלנו הם חגי כנען, פרופסור לפילוסופיה לאסתטיקה מאוניברסיטת תל אביב, אלמה יצחקי, אומנית ודוקטורנטית לפילוסופיה, יונתן סואן, משורר, פילוסוף, חוקר, ויואל רגב, שיצטרף אלינו, אני מקווה, מאוחר יותר. אנחנו ננסה לקיים את הדיון הזה באמת כשולחן עגול, כלומר כשיחה, בהתחלה בהשתתפות המתדיינים, ואחר כך ננסה לפתוח אותה גם לקהל פה. והדבר הראשון שהייתי שמח לשמוע מהחברים פה, זה איזה סוג של שכנים הם לחיים, כלומר איך הם התוודעו למצלמות של חיים, לפעולה של הצילום אצלו, ליחס בין צילום למחשבה, בין אומנות לפילוסופיה, כשהוא מתקיים. אז שאול ביקש שאני אדבר ראשון, ואני מוכן, למרות שהפנטזיה שלי הייתה שאני אדבר אחרון. אבל בגלל ששאלת ההתוודעות למצלמות של חיים העלתה אצלי פתאום איזה זיכרון נשכח שאני אשתף אתכם בו. את המצלמות של חיים אני מכיר הרבה מאוד שנים, אבל אני רוצה לספר לכם על אולי פגישה עם המצלמה של חיים באיזה אופן לא לגמרי ליטרלי. זה היה הפעם הראשונה שפגשתי את חיים, לא יודע אם אתה זוכר את זה או לא, אבל זה היה בבית של אמא שלי, והיית שם עם משה ניניו. ואני הייתי עוד לפני גיוס, ומה שהיה לך וגם לניניו להגיד לי ובעצם לדבר איתי עליו, זה כמובן לא להתגייס. עכשיו, כבר אתם רואים, כבר הפעולה הזו זה סוג של, כבר מתחילה להזכיר את המבנה של המצלמה. ואני רק זוכר שבימים ההם לא הייתי מסוגל לשמוע דיבורים כאלה. אז הייתי לגמרי בצילום אנכי. וזה היה גם מאוד מאיים, הדיבורים האלה על לא להתגייס, במיוחד מהבית שבאתי ממנו. ואני זוכר את השיחה הזאת, של שיחת האי-גיוס, שעם הזמן הלכה והשתכחה, ואני חושב על
הזיכרון הזה והאופן שבו הוא חי עם הממדים שלו כמו משהו מהדימויים שאפשר לראות מהמצלמות של חיים, שמצד אחד הוא באמת לא דימוי שיש לו, שהוא נשפץ או נמדד בערך התוצאה, הוא לא סוג של אובייקט סופי וכולי, אבל בכל זאת החקירה הזאת יש לה איזשהו פרודוקט לוואי, זה יוצא החוצה ורואים, אפשר להסתכל, אז הזיכרון הזה נמצא ככה, אז אני, זה הזיכרון שלי הראשון מהמצלמה. לא, זה מה שעכשיו כשחגי דיבר, נזכרתי בטח לא פגישה הראשונה שלי עם חיים, אבל פגשתי את חיים לראשונה כמורה, כמו בהרבה בטח מהשמים פה. ואני זוכרת, ואני זוכרת ספציפית הרצאה שלו במדרשה שהגיע לנושא של ציור אימפרסיוניסטי מחשבה על האפשרות של הצייר להיות רק עין, כולו עין, ואחת הסטודנטיות שניסתה להעלות את ההיפותזה, אבל הרי העין שלנו עובדת בדיוק כמו מצלמה, לא? וחיים, אני זוכרת את התשובה שלו, הייתה באמת ככה את חושבת ולא יסף. ואת המצלמות של חיים ראיתי רק אחר כך. אבל האמת היא שאני חושבת שהתערוכה הזאת הייתה מבחינתי לחלוטין פגישה מחודשת עם המצלמות של חיים, כי עד עכשיו ראיתי אותם לגמרי במפוזר, ואני חושבת שהיה כאן הרבה דיבור באמת על האופי ריזומטי של הפרויקט, הלא כביכול לא טליאולוגי שלו, שמתקדם בצורות שהן לא לפעמים לא תכליתיות ונחרצות, אבל האמת היא שהאיסוף של המצלמות האלה כאן יצר מבחינתי דווקא תחושה של שלם קוהרנטי מאוד, ברמה של הרגשתי כשחשבתי מה אני אתחיל להגיד כאן, שכמעט מייתר גם את הצופה, כלומר יש משהו במצלמות שמייתרות את הצופה וגם את ההסבר, זה פרויקט שמאוד מאוד מבחינתי מסביר את עצמו, ולכן הדברים שאני אגיד בהמשך הם יהיו באמת פחות יותר, כאילו פחות ברמה של ניסיון לניתוח תיאורטי ויותר במחשבה באמת מה יכולה להיות תגובה של איפה זה משאיר ומעמיד את הצופה מול פרויקט שהוא כל כך הרמטי, אבל הרמטי כעומד בפני עצמו. בטוח שיש לי זיכרון, זאת אומרת, יש לי זיכרון ראשון מהמצלמות של חיים, אבל הוא זיכרון, כן, זיכרון טריוויאלי לחלוטין. רק יכול להגיד בבית. אין לי, ניקח את הפריבילגיה של חגי באופן לא, באופן כפייתי לדבר אחרון, אבל אני לא לגמרי זוכר את המצלמות של חיים בלי חיים, ושיש משהו באקומולציה שלהם שהוא לא עומד בעיניי רק על היחסים, על התווך בין מצלמה למצלמה, שיש משהו אנושי לחלוטין, גם במובנים הכי פחות מובנים מאליהם, בסוג האמפליפציות ולכאורה הגידולים המכשיריים של המצלמות, שבעיניי במובן הכי פשוט ומיידי הם כבר החרפה של אנושיות ולא של התגברות על כל הגוונים שלה. Thank you.
אז מלכתחילה זה היה קשור לעניין הזה של הגסטרונומיה ושל האוכל ושל המטריאליזם הקולינרי, שאני חושב שכן צריך לבחון את המצלמה של חיים בהקשר הזה. כן, בעצם זה איזושהי פריסה של תהליך העיכול. בדרך כלל אנחנו עם הצילום, יש לנו עסק עם המוצר הסופי, והמצלמות של חיים הם פרסות באמת את התהליך הזה של האכילה בכל השלבים שלו. ואז אני חושב שזה לא בחינם, שזה גם באופן היסטורי, אם אני מבין נכון אצל חיים, זה התחיל ממצלמת עוגה, נכון? מצלמת עוגה זאת הייתה המצלמה, לא? מצלמת לימונים. לימונים, כן. אז כן, אז עדיין. אני תמיד, אני ניגשת לצילום באופן כללי מהדעות הקדומות שלי כציירת, זו מגבלה כזאת, אבל אני חושבת שנגיד לכל מי ש... לכל מי שמצייר, לכל מי שציור אומר לו משהו, ברור לחלוטין שהטענה הזאת, שאיכשהו, הטענה היסטורית, שאיכשהו נהייתה רווחת על התחרות בין הצילום לציור, או ההחלפה כביכול, היא לא באמת רלוונטית, כי ציור זה פעילות שהיא גופנית, שהמקור שלה הוא ביד לא פחות מאשר בעין, וביכולת... בעובדה שהגוף שלנו משאיר סימנים, תחשבו על ציורי, כן, היד של בציורי מערות, או אפילו ילדים שמציירים, זה קודם כל הסימן של היד. וציור זה פעילות גופנית לאורך כל הדרך, ולכן באמת הרגע הזה שהציור הגיע אליו במקביל לצילום, הרגע האימפרסיוניסטי עם הפנטזיה הזאת של להיות רק עין, במונחים של הציור צריך להבין את זה בתור עין שהיא פתאום אמורה לבצע בעצם את כל הפונקציות של הגוף. זה עין שהופכת למין נקודת ניקוז גופנית, ולכן גם הציור האימפרסיוניסטי לא נראה דומה בשום דבר לראייה היומיומית שלנו. עכשיו, לעומת זאת צילום, וזה שוב מבחינתי מההבנה שלה באמת המשתמש התמים, אז למכשיר של המצלמה יש מלכתחילה אופי של פרוטזה, כלומר משהו שהוא יותר בהיגיון של האיבר מאשר של כל הגוף. שהפרוטזה, האפשרות שלה מלכתחילה גם להיות מנותקת מהגוף, לצלם איפה שהגוף לא נמצא, אבל גם כמו שאנחנו רואים היום עם טלפונים ניידים, יותר ויותר להחליף פונקציות גופניות מסוימות שלנו, להחליף. עדיין לא כל כך את הראייה עצמה, אבל אני חושבת שאת הזיכרון הוויזואלי ואת היכולת של זיהוי ויזואלי, הטלפונים ממש לוקחים איתה, אנחנו עושים לזה מיקור חוץ ליכולות האלה. ולכן את המצלמות של חיים, אני חושבת עליהן, כלומר המצלמות של חיים באופן ברור לא עובדות ככה, הן לא עובדות כאיבר, אוקיי? יש להם את ההיגיון של גוף שעומד בפני עצמו, קודם כל, למצלמות האלה יש גוף. אבל הוא לא, כאילו זה כמו, אני חושבת על זה ממש כמו, זה כמו נגיד עין או איבר ראייה שעבר איזו אבולוציה לכדי צורת חיים עצמאית. זה תמיד המחשבה שלי עליהם, הם מה שאני חושבת הם כמו איזה מין ביבר של צורות חיים אפשריות. אבל מה שמעניין, וזה אני חושבת החלטה מאוד מרכזית של חיים, זה שלצורות חיים האוטונומיות האלה בשום שלב אין ריבונות. כלומר, הפיתוי, נראה לי, הפיתוי שלי שמעלות כל אחת מהן זה להתחיל לייצר את העולם שלה, את העולם של צורת החיים הזאת, כן? איך היא רואה, מה המציאות שבה רואים ככה וכו'. וזה דבר שחיים לא עושה, והוא לא עושה את זה בין השאר בגלל ההחלטה הזאת שכל מצלמה משמשת פעם אחת. כלומר, הצורת חיים האוטונומית הזאת מבחינת החיבור שלה למציאות שלנו היא נשארת קיימת ברגע אחד, במקום אחד ולא עוד. וזה גם כמו שאני מבינה את זה המפתח של פוטנציאל ההתנגדות. של הפרויקט הזה, כלומר, של מה שההתנגדות שלו היא באוטונומיה הלא ריבונית הזאת,
כאפשרות היחידה להתנגד לצילום הרבעוני. אני חושב שחשבת על כך שבעצם אפשר להבחין בשני שלבים ברורים במה שחיים עושה בנוגע לשאלה הזו של הראייה הבלתי אנושית. כן, שאלה, אני חושב שזה רעיון, ששאל מביטה את זה בצורה מאוד מוצלחת. אוקיי. זהו, אז אני חושב שיש שני שלבים באופן שבו חיים, שבו חיים עוסק בשאלה הזו של הראייה הבלתי אנושית, שבו המצלמות של חיים באמת מהוות איזשהו שלב בגנזה של האיבריות הבלתי אנושית. אני חושב שהזואוטרופ הוא באמת מהווה איזשהו סוג של שלב חדש במובן הזה. לעומת זאת, המצלמות הקודמות, יכול להיות שגם השלב הקודם הזה, הראשון, הוא נחלק לשני שלבים. אני חושב שגם באופן פנולוגי, ואני כאן חוזר לעניין הזה של החימה, שכרגע נראה לי מאוד חשוב, אני חושב שגם באופן פנולוגי, אנחנו שואלים מה קורה עם האור, מה קורה עם הדימוי בכל אחד משני השלבים, אז אני חושב שבשלב הראשון, מה שבולט, זה העובדה שהאור נמרח, כן, בעצם בגלל זה אני חשבתי על חימה, כן, בכל הצילומים האלו האור נמרח, לעומת זאת בזואוטרופ זה לא מה שקורה, אלא הוא בעצם, זאת אומרת, נמשך בחוטים כאלו, כן, שמהמריחה הזו, מהמסה של האור הנמרח שנוצרה בשלב הראשון, נמשכים ממנו חוטים כאלו, חוטים מקבילים, ואנחנו נמצאים במרחב הקפיציות, במרחב האלסטי, שבין החוצים האלה, כמו החוצים של הרינג, של כן, של הבוקס, כן, שאנחנו כמו האיש הזה שהוא נזרק עליו לחוצים בסוג של נוקדאון, ואז אנחנו קמים ואז אנחנו שוב נזרקים אליו לחוט השני, וככה אנחנו נמצאים במרחב הזה. זה מבחינת איזשהו סוג של פנומולוגיה פלסטית של הדימוי של האור, מצד אחד מריחה, מצד שני משיכה של החוטים. אני חושב שמקביל לזה גם היחס בין מכונה לבין התוצר. אני חושב שמה שחיים עושה בשלב הראשון, וזה מאוד בולט, זה איזשהו סוג של מימוש של התוכנית של סימונדון. כן, סימונדון פיתח תיאוריה של המכונה, של טכניקה, שהוא ביקר את המצב המודרני של הטכניקה על כך שקיימת הפרדה מוחלטת בין ייצור המכונה לבין שימוש במכונה. כן, המכונה מיוצרת, ואז מי שמשתמש בה מוגבל מבחינת התפקודים במה שהמכונה הזו יכולה לעשות. כן, והוא פיתח איזשהו אידיאל של שיתוף פעולה של סימביוזה בין הפועל לבין המכונה. אני חושב שברור מאוד שמה שחיים עושה בשלב הראשון, לפחות עם המצלמות שלו, זה מימוש בצורה מסוימת של התוכנית הזו של סימונדון, כן, ליצור כל פעם מצלמה שמתאמת דווקא למקרה המסוים הזה. אבל אני חושב כן, וכאן אני חושב אפשר להבחין בין, אוקיי, כן, אז והשלב הזה אני חושב הוא נותר עדיין באיזשהו שדה שהגבולות המושגים שלו מוכתבים על ידי יחס ייצור תוצר, כן, על ידי איזשהו ניסיון למחוק את ההבדלים בין הייצור לבין התוצר ולהפוך את התוצר עצמו למייצג את הייצור או לייצר את הייצור בעצם, כן, הסיסמה של זיגה ורטוף למשל, המכונות שמייצרות מכונות, היא מבטאת במובן מסוים את המהות הפנימית או את המהות הפנימית של השלב הזה. ואני חושב שגם כאן חל שינוי, זאת אומרת, וזה בעצם מה שאנחנו רואים בתוצר הסופי, זה הייצור עצמו, כן, אנחנו בעצם, מה שהצילומים מייצגים זה ההיווצרות של האור, כן, ומכאן ההימרחות הזו, כן, כי אנחנו דופסים את האור ברגע של ההיווצרות. לעומת זאת אני חושב שזואוטרופ דווקא מאפשר לצאת מהדיכוטומיה הזו בין ייצור לבין התוצר ומעבירה אותנו לאיזשהו תחום של בלתי אנושי שהוא יותר בלתי אנושי מהסימביוזה הסתמית בין הייצור לבין התוצר. יש כאן ניסיון של אילוף הראייה, אני חושב אפשר לקרוא לזה, כן, של איזשהו סוג של סינסתציות, שהוא לא רק נגטיבי, הוא לא רק מנסה להחזיר את התוצר לאיזשהו נקודה שבה הוא מתייצר,
אלא כן, יש כאן איזושהי מציאות שבכלל לא נוצרת, הייתי אומר. כן, שבכלל מעבר למתכונת הזו של הבריאה, מעבר לתמונה התיאולוגית הזו של היצור, שיש לו כל הזמן איזושהי מערכת יחסים מסובכת עם בוראו, שהוא מנסה להשתוות למי שברא אותו. כן, אני חושב שדווקא זאוטרופ, הוא מעביר אותנו לגמרי מעבר לכל הסיפור האינסופי הזה של יצור שקם על יוצרו, ואז יוצרו אותו, ואז... כן, אני חושב שיש כאן איזושהי תמונה שונה לגמרי. ועדיין, אני חושב שזה עדיין נמצא בהתחוות, עדיין אפשר רק להתחיל לדבר על זה, אבל אני חושב שחשוב לציין שזה השלב החדש. אם אני מבין נכון, אז השאלה היא איך לחשוב על המצלמות של חיים, או על העבודה של חיים, אפרופו מה שאפשר לקרוא לו, נגיד, מצב הצילום, מצב העין, מצב החזותי, העכשווי, מצד אחד, ומצד שני, באיזה אופן המצלמות של חיים והעבודה שלו מלמדת אותנו גם על הקיים, זאת אומרת, דבר שעלה פה זה שהעבודה של חיים יוצרת סוג של התנגדות, אני חושב שאיכשהו כולם עברו דרך המילה הזו, והשאלה ההתנגדות למה, באיזה הקשר אפשר להבין את ההתנגדות, ומה שאלמה התחילה איתו עם הפרוטזה והגוף, מה שנראה כמו, נגיד, שכחה של הגוף בעידן העכשווי, אני חושב שזה חלק מהסיפור, הסינגולריות של הגוף שהולכת לאיבוד, אבל הייתי אולי רוצה לפתוח את זה קצת יותר רחב, וכדי לפתוח את זה יותר רחב, הייתי אומר ככה, הייתי קודם כל אומר שכדי לחשוב על צילום, ובפרט בפרדיגמה הזאת של הגמוניה והתנגדות, צריך לעשות אולי איזו מחשבה מחודשת על כל היחסים בין ההגמוני למתנגד. והדבר הראשון שרואים זה שההגמוני, גם אם הוא הגמוני, ואני לא רוצה להגיד שהמרחב לא נשלט באיזשהו אופן על ידי, נגיד, סטנדרטים הגמוניים של ראייה, של חזותיות, אז הוא לא אחד. אז גם ההגמוני נמצא במצב של ריבוי, והוא היה במצב של ריבוי מתחילתו. והריבוי הזה גם מאפיין את ההתפתחויות הטכנולוגיות של הצילום, וגם התפתחויות של מה עושים הצילום, ופעמים אנחנו שמים שורה של צילומים, מצילום פרסומת לצילום של אבדון, לצילום של ג'ף וול, לצילום של שמחה, לצילום של חיים, אז הם כמובן ישויות של כולם נקרא צילומים, אבל או תצלומים, כמו שאומרים להגיד, אבל... ויש ביניהם הרבה מן המשותף, אבל זה לא אומר שיש להם מהות משותפת, והשאלה איך לראות את הספקטרום הזה, איך להבין את הריבוי הזה. אז קודם כל, דבר ראשון שהייתי שם על השולחן, ואולי אפשר לחזור עליו, אחר כך זה הרעיון הזה של ריבוי, שנמצא שם. ואפרופו העבודה של חיים, השאלה היא איך היא מתייחדת בתוך הריבוי הזה, או איזה מהלך היא עושה בתוך הריבוי הזה, איך היא מאירה את הריבוי הזה, איך היא מפעילה את הריבוי הזה, איך היא מתנגדת לריבוי הזה. דבר שני, אני חושב שאנחנו נמצאים היום במצב שהצילום באמת נמצא, כמו שנאמר פה, בכל מקום, מכך שאנחנו יום-יום גם מצולמים, בלי סוף, בלי שנדע אפילו בדיוק איפה ומה, וגם כמובן מצלמים בלי סוף, והכי הרבה מרפרפים על שורות של דימויים בכל אחד והפידים שלו בצורות שונות. זאת אומרת, אנחנו נמצאים כל הזמן בחשיפה מתמדת גם למצלמות וגם לדימויים מצולמים, ובאיזשהו אופן אנחנו לא יודעים בכלל איפה זה מתחיל ואיפה זה נגמר, וחלק מהתופעה היא שאנחנו גם מאוד קשה בכלל להתחיל לחשוב על המצב הזה של ההימצאות בתוך הצילום. ואני חושב שהעבודות של חיים אולי כן מאפשרות לנו, לא רק באופן הליטרלי שהנה זה אפשר לנו, אולי לעשות איזה מקום ממנו לחשוב את ההימצאות הזאת בתוך הצילום. זאת אומרת, אני חושב שאי אפשר לחשוב על צילום, אני אגיד דברים שהם קצת טריוויאליים, אבל אולי כדאי להגיד אותם בכל זאת. צילום זה לא אוסף התצלומים שקיים בעולם, וגם לא אוסף התצלומים פלוס המצלמות, וגם לא אוסף התצלומים, המצלמות והאקטים הצילומיים, אלה שנעשו ואלה שלא נעשו, אלה זה סוג של מרחב כבר, כמו שהשפה היא לא האקטים
מרחב האקטים, רק האקטים הלשוניים. זה פשוט מרחב של צילום שאנחנו בתוכו, והוא משהו שהפך לנגיד היידיגר היה קורא לזה אקזיסטנציאל, אני מניח, בימינו. הצילום הפך לחלק, למבנה בסיסי של הקיום שלנו. אז שאלה אחת שאני רוצה לשים לשולחן, זה באיזה אופן העבודות מתמודדות עם המבנה הזה של הקיום הצילומי. קיום הצילומי לא רק בתור מישהו צלם, אלא גם של כל אחד מאיתנו. בהקשר הזה נדמה לי שאפשר לדבר על כפילות בסיסית שתמיד נמצאת בתוך המרחב הזה. והכפילות הזאת, שאני חושב שכבר בנימין תיאור אותה מאוד יפה, הכפילות בין היכולת, בעצם הנטייה לשכפל את הקיים, להסתיר את המנגנונים שמפעילים את המרחב, לבין אפשרויות לחשוף את המנגנונים האלה. ואני נזכר בדיוק במקום שבנימין אומר, כל עוד הצילום מבחינתו קשור למה שהוא קורא פיזיונומיה, או רפואה, או הצדדים המדעיים שהצילום משרת, הוא חושב שהצילום יכול לעשות מהלכים טובים. איפה הצילום מתחיל להיות מסוכן מבחינתו? כשהצילום מתחיל להיות יצירתי. או אומנותי, שם הסכנות נופלות, כי שם דווקא הוא נופל למבנים, למרות היצירתיות, למבנים שהוא הכי פחות מצפה להם, ואלה המבנים נגיד של הפרסומת, באופן עמוק של המילה, באופן כמעט אונתולוגי. מה זה פרסומת באופן אונתולוגי? פרסומת זה בדיוק מה שפונה לעין מתוך תכליתיות מסוימת, והבנה שיש מערך של יחסים עם העין שאפשר להפעיל אותה בצורה מסוימת. זאת אומרת, הפרסומת, לאו דווקא הפרסומת המסוימת, כל תצלום שעובד כמו פרסומת, או כל דימוי שעובד כמו פרסומת, הפנייה שלו אל העין היא כזו שבעצם כבר לוקחת מראש איך העין צריכה להסתכל עליו, ואיך היא צריכה להיות מושפעת. במובן הזה הייתי אומר שצילום מהסוג הזה, צילום שאחר כך הופך להיות הגמוני, הוא צילום שמבטל את אפשרות הפרספקטיבה. מזה אני רוצה להגיע לעבודות לוסקי, כמו שאתם מבינים. זאת אומרת, פרסומת, על פרסומת אי אפשר להסתכל מפרספקטיבה. אנחנו יכולים לראות פרסומת מפה, או משם, מרחוק או מקרוב, אבל מה שהיא אומרת לנו זה מה שהיא אומרת לנו. ואני חושב שאחד המאפיינים של הקיום שלנו בתוך המרחב הצילומי היום, זה בדיוק הביטול של מה שאפשר לקרוא לו, שוב, בעקבות היידיגר או הורגים אחרים, מרחקיות. אין לנו מרחק מהדברים. מרחק פירושו של דבר שאנחנו יכולים שיהיה לנו איזה אופנים שונים של גישה של אל הדימוי. הדימוי הוא מקבע את אופני הגישה אליו. ואני חושב שזה אחת הבעיות של התרבות שלנו. הדימוי כבר בא עם אינבילט הוראות הפעלה. ואני חושב שכבר ברמה הזאת, אני חושב שהדברים של חיים, אנחנו רואים באיזה אופן הם כאילו, הם פותחים את הדבר הזה. דבר אחרון שאני אגיד, כדי לא, יותר מדי לדבר, זה המימד שאני קורא לו המימד של הצל. זה דבר שמעסיק אותי באופן אישי, אבל אני חושב שהוא בהחלט רלוונטי, ואני חושב שהצל, הוא מימד של המציאות שהעסיק כמובן את מגלי הצילום, גם באנגליה וגם בצרפת, גם את דגר וגם את טלבוט. והצל הוא, אם חושבים עליו לעומק, לא סתם קראו בהתחלה, נגיד לטלבוט קרא למשהו, אחר כך קוראים צילום, קרא סקיאגרפיה, כלומר ציורי צל. הרעיון היה שבאיזשהו אופן, וקרה לנגטיבים הראשונים ולדימויים הראשונים, סוגים של צל, ואני חושב סליחה? איך? צדוז? צלולות. אבל אותי הדבר הזה מעניין מהכיוון שבעצם, למה הצל הוא מעניין? הצל הוא מעניין כי הצל הוא מימד שהוא כבר של הטבע, ובעצם אומר לנו שבטבע עצמו, עוד לפני הכנסת המכונה, עוד לפני המרחב התרבותי, יש איזה גרעין וירטואלי. כלומר, הווירטואלי, הכפילות הזאת, האפשרות להכפלה, נמצאת כבר בטבע. והצילום בראשיתו הוא מה שנענה לאותה יכולת של הטבע לתת את עצמו לייצוג. עכשיו, קורה משהו עם היכולת הזו.
היכולת הזו גם יש היענות אליה, אבל גם יש חפצון שלה. כבר בשלבים המאוד ראשונים של הצילום. והמתח הזה בין האהבה של הצל, מה זה לאהוב צל? הרי צל הוא מה שקיים ונייד כל הזמן, אז איך אפשר לאהוב את הצל? זה קצת כמו האם דייג אוהב דגים. מי שאוהב את הצל בסוף מקבע אותו, ובמובן הזה עושה לו אובייקטיפיקציה. אז המתח הזה, אני חושב, בין לאהוב את הצל, לראות את החשיבות של המימד הזה, שהוא מימד קדם דימוי שנמצא כבר בתוך המרחב של הטבע, והאדם יכול להיענות אליו, והשאלה מה זה אומר להיענות אליו וכו', לעומת השימוש בו והפיכתו לאובייקט, הדימוי כאובייקט. זאת אומרת, אני מבדיל פה בין הדימוי כצל לעומת הדימוי כאובייקט. המתח הזה נמצא כבר מתחילת הצילום, ואני חושב שהוא מלווה אותו לכל אורכו. כאשר אני חושב שיש תקופות כמו היום שהדימוי כאובייקט הופך ומשתלט, ושוב בהקשר הזה עוד אספקט של העבודה שלך, לדעתי הוא הסירוב לתת לאובייקט להשתלט בהקשר הזה. אז אני חושב מכל הדברים שאמרתם, אני חושב שדבר אחד שעלה בצורה חזקה ומעניינת, ונראה לי שמעניין לחשוב אותו ביחס לעבודות של חיים, זה איזשהו מתח שאולי כל אחד יצביע עליו בצורות שונות ויבין אותו באופנים אחרים, בין, הייתי אומר, בין השלם לבין הריבוי. אפילו, נכון, אלמה, התחלת ואמרת שיש משהו שלם בתערוכה הזאת, לא, כן, משהו מספיק לעצמו, משהו שאפשר לדבר עליו מתוך עצמו, אבל לא מבחוץ. כן? אני חושב שהיום בבוקר ערן הגדיר את זה ביחס מתוך שימוש במונחים של אריאלה אזולאי, מתוך האמנה האזרחית של הצילום, שאצל חיים באיזשהו אופן, האפרטוס, המצלמה, האפרטוס סופח לתוכו את כל הרכיבים של מה שרלי קוראת לו האמנה האזרחית של הצילום, כלומר, את הצופה, את הצלם, את המכשיר, את הצופה, ואת המרחב שבו מתקיים השיח בין הדברים האלה. כלומר, באמת, באמת, יש משהו שהוא שלם שמקיים את הדברים האלה בתוך עצמו, וקשה למצוא איזו נקודה חיצונית שממנה אפשר אולי לצפות עליו, לדבר עליו, להבין אותו. מצד שני היה דיבור על הריבוי, כלומר על סוג מסוים של הריות, של פתיחות, של סדרה שהיא לא נחתמת. יונתן דיבר על החלשה, שהחברה שיוצרת דווקא החלשה ביחס לעין, בטח ביחס ביחס לצילום האנכי ובטח ביחס לעין, ואפילו אותן מכונות שמייצרות מכונות, הן מכונות שהן, נכון, שהן לא, שהן רבות ומתרבות. אז מעניין המתח הזה, אני חושב, ביצירה של חיים, בין הדבר הסופח כל לבין הדבר המוחלש, הראי, הפתוח, הייתי אומר, הנדיב, המפולש. והייתי מעניין היה אותי לשמוע אתכם אומרים משהו על זה. אני חושב שבאותו השלב הראשון שדיברתי עליו, אני חושב שיש שם דווקא ניגוד ברור בין החלק הראשון שלו, שהוא החלק של ריבועיות, שבו בעצם המריחה הזו של האור, או ערעור הדיכוטומיה בין התוצר לבין היצור, נוצר דווקא על ידי ריבוע הפרספקטיבות. כן, הרי אין שם עדיין את העניין הזה של האוריזנטליזציה, של האופקיות. יש את הריבוי של המקורות של האור, וזה בעצם מה שמייצר את המריחה הזו. וכן, ואני חושב שאפשר באמת לומר שהשלב הראשון הזה היה שלב של הגברה, או של האצה, או של הריבוי. לעומת זאת, השלב השני, שהוא שלב של האופקיות הממשית, כן, כאשר באמת האפקט של ביטוי ניגודיות בין הייצור לבין התוצר מושג על ידי כך שהאור מתפרס על פי הנגטיב השטוח והשוכף. אני חושב ששם בהחלט כבר לא מדובר על הגברה, אלא דווקא על האטה, כי מה שמייצר את האפקט זה לא הוספה של עוד פרספקטיבה ועוד פרספקטיבה, עוד פנחול ועוד, כן, ועוד פנחול, אלא דווקא, כן, האיסוף של כל הריבוע הזה וההאטה של האפקט שלו על פני השטח.
אני חושב שיש כאן את הניגוד הברור הזה בין להגביר מצד אחד ובין להכניס מהצד השני. אז אני אגיד כאילו, אני אעשה שני שימושים מטאפורים נלוזים במושג הצל שחגי אלא לנסות להגיד משהו על זה, על המקום של האנושי, כי אני חושבת, זה גם, חגי, דיברת על זה בהרצאה, על האונתולוגיה של הצילום, של הדימוי, שהחשיבות הזאת, החשיבות של הצל כדימוי של הצילום, הייתה קשורה גם ב מחשבה שוב בפנטזיה הזאת על האפשרות של טבע שיוצר דימויים לגמרי לבד. כלומר שהצילום אמור להיות, בגלל שהוא מבוסס על חוקים פיזיקליים, כביכול זה באמת דימוי לא רק ללא מגע יד כמובן, אלא ללא הסובייקט כביכול, כן? וחשבתי אז על המחשבה הזאת על ההיפטרות מהסובייקט, אפרופו הצל כמו דימוי של הטבע, על האמירה הזאת של פרויד על המלנכוליה כמצב של האובייקט שמטיל את צילו על הסובייקט, כלומר במובן הזה של הצילום כאפשרות ללכוד את הצל של אובייקטים שממש כביכול מחסלת את הסובייקט, את הצורך בסובייקט אנושי. כן, כן. אבל אני חושבת שאנחנו רואים בצורה די ברורה, כאילו שזה לא, זה לא עובד ככה, כלומר שההיפטרות המלנכולית מהסובייקט יש לה את מיד את ההיפוך המאני שלה, של ההיפר סובייקטיביזם של הצילום, של כל אחד עם מצלמה ביד ועושה בכאוות נפשה, כלומר אנחנו לא כל כך בקלות לא כל כך בקלות נפטרים מעצמנו, ושכדי באמת לייצר, אני שוב, איכשהו, לכן אמרתי שהייתי רוצה שיונתן יותר שכנע אותי עם האנושיות של הפרויקט של חיים, כי אני חושבת עליו באמת, הפרויקט של חיים מבחינתי הוא אפילו לא פרויקט טכנולוגי, הוא פרויקט האידיאל שלו הוא ממש טבע, אוקיי? דיברתי קודם על ביבר ועל צורות חיים עצמאיות. אני חושבת עליו כמעט כאידיאל של טבע ככה בתולי. ואז אני אגיד משהו, אני מקווה, אני כאן כאילו ממש אגמגם, אבל המחשבה השנייה שהייתה לי על הצל, אפרופו הגוף, יש, זה אחד מההתבטאויות הכי יפות והכי מוזרות של לייבניץ, שהוא נראה לי מישהו שאיכשהו חייבים להזכיר גם בהקשר של הפרויקט של חיים, כי את המצלמות האלה גם ישר מעלות מחשבה על מונדה, כן, על יחידה עצמאית ומספיקה לעצמה וסגורה בתוך עצמה. אבל לייבניץ אומר איפשהו, אפרופו הגוף, כן? הוא שואל מה המעמד של הגוף שלנו, אם איך הגוף שלי הוא שלי, אם הרי הוא מורכב מאין סוף מונדות שהן לא שלי. ואז הוא אומר דבר כזה, שהגוף של כל אחד מאיתנו מייצג את המקום, אני עושה כאן פרפרזה די גסה, אז תסלחו, אבל הגוף הוא המקום של כל אחד מאיתנו, יש את תפיסות, תפיסה פריבילגית, האזור שאותו אנחנו תופסים באופן הכי מיידי והכי קרוב, ולכן הגוף שלנו הוא כמו, נגיד, קומבינטוריקה הזאת של העולם המושלם של כל המונדות, הגוף שלנו הוא בדיוק המקום שאותו כל שאר המונדות לא רואות. או רואות פחות, רואות בצורה יותר אובסקיור, ולכן הגוף של כל אחד מאיתנו הוא כמו הצל שמטילות עלינו כל אחת מהמונדות, אוקיי? כאילו יש, הגוף שלנו לא תוצאה בכלל של יכולות, של פונקציות, של שום דבר, אלא הוא כמו
החלק ששמור לנו בעולם, בגלל שזה החלק שכל השאר לא, כן, הצל של התפיסות שלהם. ולכן אני חושבת, כאילו, אני איכשהו חושבת על הריבוי אצל חיים בתור מין משהו כזה, כלומר, למצלמות האלה יש גוף, אבל זה גוף שהוא נוצר באמת מאיזה קומבינטוריקה, קומבינטוריקה של ראייה ושל של, של אפשרויות שונות של, של, של תפיסה, כן, של ראייה בתוך המרחב הזה, משהו כזה. באיזה אופן היצירים הללו הם יצירים שיש להם מובן, נגיד, מובן חברתי, פוליטי, האם הוא אינרנטי, קונטינגנטי, האם הוא הסביבה שממנה הם נוצרו ואליה הם הולכים, או שהוא מתקיים לצידם, ובמובן הזה, ממש, מהו המובן, מהו המובן של הפרויקט הזה, אם יש לו מובן, אם אפשר כלומר, להתוות לו איזשהו מובן או סימן בתוך נגיד, המגע ומסע החברתי, האנושי. אני חושב שקודם כל, ברמה הראשונית, אם אנחנו מדברים על סובייקט מסדר חדש, אז מן הסתם יש לזה השלכות מיידיות, פוליטיות וחברתיות. אני יודע שהרלי רותמת את הפוליטיקה בהקשר הזה גם לפוליטיקה ספציפית או לבעיות ספציפיות שקשורות ל, נקרא לזה, הסכסוך הישראלי-פלסטיני, או לא יודע, הקיום שלנו פה בארץ, או לא יודע איך, כלומר, נשמח לשמוע מה הרלי אומרת על זה. וזה דבר שמבחינתי תמיד אני לא מצליח לחבר אותו. זאת אומרת, אני לא רואה את חיים, אני יודע קצת מה דעותיו הפוליטיות של חיים, או מה עמדתו ומה מעורבותו וכו', אבל אני לא רואה איך העבודות של חיים קשורות לעושות, פועלות בשדה הזה, וזה דבר שאשמח לשמוע עליו גם יותר. אני חושב שכאן אפשר בדיוק להתחיל מנקודה שבעל משימה, וגם להתייחס למה שיונתן אמר, כי אני חושב שהפרספקטיבה הלבניצנית הזו, שהיא אומרת שהגוף שלנו זה בעצם מה שאנחנו לא מבינים, מה שאנחנו עדיין לא מסוגלים להבהיר, היא גם אומרת שיכול להיות שלייבניץ עצמו לא עושה את המהלך הזה, אבל זה מהלך מתבקש. ודלוז, אני חושב, מבחינה מסוימת, כן מנסה לעשות את המהלך הזה, ולומר שאם ככה, אז יש לנו את הדרך להרחיב את הגוף שלנו על ידי הרחבה של יכולת ההבהרה שלנו, על ידי הרחבה של יכולת ההבנה שלנו. ואני חושב שאם מדברים על המובן של הפרויקט של חיים בצורה הכי רחבה, אז אני חושב שאם נאמר את זה בצורה הכי פשוטה, אז כפי שאני רואה את זה לפחות, המטרה של הפרויקט הזה זה בדיוק להרחיב את הגוף שלנו למימדים הלא אנושיים. כן, להרחיב את הראייה, לאפשר את הראייה הבלתי אנושית. זה הדבר הכי פשוט והכי מתבקש. גם דלנד, גם, כן. אני חושב כשלעצמו הפרויקט הזה הוא לא בהכרח פרויקט אנטי-הגמוני, אני חושב שזה הופך לפרויקט אנטי-הגמוני, אני חושב שהפוליטיקה שמדובר עליה כאן זה קודם כל פוליטיקה ברובד של המיקרו, ברובד שכולל את הגוף ואת האור ואת החומרים הקולינריים, וכן, ובעצם מנסה להפוך את האור עצמו לסוג של מעמד מהפכני. כן, האור עצמו מדוכא על ידי כן, אני חושב שבאמת, במובן מסוים, המצלמות שלך הן ממלאות את התפקיד של המפלגה. כן, התפקיד של לנין ייעד למפלגה. כן, האור מדוכא לא רק על ידי הפרספקטיבה האנושית. כן, לא רק על ידי כך שהמציאות עצמה מדכאה את האור. הפרספקטיבה האנושית זה רק תוצאה של הזיכוי הזה של האור שמתרחש במציאות. ואז כן, המצלמות שלך הן מאפשרות את השחרור הזה. וזה נכון שהשחרור הזה עובר באיזשהו שלב דרך המקום הפרוורצי מזוכיסטי הזה של לסבול כמה שאפשר יותר כאב. כן, שאם אני מבין נכון זה מה שיונתן טוען. כי הרי יש בצילום את הממד המזוכיסטי הזה. כן, הרי הפנטזמה, אני חושב אם מדברים על הפנטזמה של עצום ההשקעה הזו, של הרצון בצילום, זה בהחלט הפנטזמה הזו של הילד מוכה. כן, העין מוכה על ידי האור. כן, האור משאיר את השרידים שלו, האור מכה בנייר הצילום, משאיר בו את הסימנים. כמו ממלכה את ה... אז יש גבול דק מאוד בין, כי הליטוף לא משאיר סימנים.
זה בדיוק הסוג הזה של המגע שכן משרת, אז זה לא סימנים עמוקים מדי, כן? זה בדיוק הסימנים האלו של, כן, זה חברות, כן, שנשאר, זה אפילו לא קעקוע, כן? זה פחות עמוק מקעקוע, זה בדיוק ה... כן, כן. לא, אז יש את הממד הזה ב... כן, אבל אני חושב שיש את הממד הזה בצילום באשר הוא, את הממד הזה של לקלף את השכבה, או שהמצאות מכה בנייר הצילום, משאירה בו את הראש שלו, ובודקת כמה היא יכולה לסבול, מה הסיבולת של נייר הצילום, מה מידת הכאב שהיא יכולה לסבול, ובדיוק בארט, אני חושב, מפתח את הממד הזה של הצילום, כשהוא מדבר עליו, כן, על האבל, ואני חושב שיש את זה גם בצילום של חיים, אבל אני חושב שהדבר הכי חשוב שחיים עושה זה דווקא איזושהי פריצה מעבר לפרוורטיות הזו. זאת אומרת, יכול להיות שהוא מביא עד קיצה את הממד הזה של הסיבולת, עד קיצה את הממד הזה של לגרום את הכאב לב, לא רק לב לצופה, למציאות בכלל. אבל אז מתברר שהכאב הזה נושא בחובה איזשהו סוג של שינה. בסופו של דבר מענישים את הילד בשביל שהוא ישתנה, כן, בשביל שהוא יתנהג אחרת. ואני חושב שבזאת רוב אנחנו כבר עוברים לשלב הזה של הממד הפוזיטיבי של העודש. כן, ממד של, כן, דיברנו על אילוף, כן, מלפים באמת על ידי הלקאה, אבל כן, אבל זה לא המטרה הסופית. אני חושב שכן צריך לפרוץ דרך הממד הזה של לסבול את הכאב, אל השחרור האמיתי שהוא כבר לא קשור לסיבולת. שהוא